אומר רבנו הרי הקדוש, נשים לב, יש דבר, יש איברים, שני איברים בגוף האדם, שגם במצב קבוע הם לא קבועים. מה זה? הידיים. הידיים כל הזמן עולות ויורדות. זה זזות, הידיים עסקניות, חזן אומרים ידיים עסקניות. אומר רבנו הרי הקדוש, גם כשאדם הוא בעצם לא מזיז את כל גופו, הוא במצב קבוע, הידיים כל הזמן יורדות ועולות, זזות לצדדים וכן הלאה. אומר רבנו הרי הקדוש, שבאמת כל העניין של הידיים זה סוד מאוד גדול. זה סוד גדול מאוד. הרבה הרבה תורות, ועל פי הסוד רבנו הרי מתכתב על הדבר הזה. אומר, הידיים יכולות לרדת למטה. שימו לב, למקום הרגליים. כשהאדם מוריד את היד למטה, זה מקום הרדי. מקום הרדי זה רגלי יודעות מוות. הם נמצאות במקום של כל הירידות של האדם. אבל אם אדם יודע, נפלתי ליד של הקדוש ברוך הוא, ברגע שברור לאדם שהפעתי ליד של הקדוש ברוך הוא, מה הקדוש ברוך הוא עושה? הוא מרים את היד למעלה, מעל הראש. ברגע אחד הבעל תשובה, וזה כל התורה של רבנו, בהמשך, רבנו אומר, ברגע אחד אדם יכול להגיע מאזור הרגליים, ששם זה נקרא רגלי יודעות מוות, זה כל היצרה וכן הלאה, ברגע אחד אדם יכול לעלות לכתר, מעל הראש, כי הידיים, הרגליים אי אפשר להביא מעל הראש. אלה נתנו איזה אלוף עולם בלוליינות, אבל אדם נורמלי לא יכול להרים את הרגל מעל הראש. אבל כל אדם נורמלי, כל אדם רגיל, יכול להרים את היד מעל הראש. אז מי שנפל, כשיודע שנפל לידיים של הקדוש ברוך הוא, והוא אומר לקדוש ברוך הוא, אני מתחרט, אני מצטער, אבל אתה אבא שלי, אני אוהב אותך, מיד מה הקדוש ברוך הוא עושה עם הנשילה שלו? מלא את זה מעל הראש שלו. אז זה, במקום שבעלי תשובה, עומדים אפילו צדיקים גמורים אינם עומדים.